לפני 3 שנים נודע לי שיושב בזילופה איש בשם סרצוב, ושהוא היסטוריון ואוסף חומר לכתיבת ספר על תולדות הקהילה היהודית בזילופה ובסביבה, מאז שהיא קמה מראשית המאה ה-20 ועד אחרי המלחמה. טוב, אני יצרתי איתו קשר טלפוני, והוא ביקש שאנחנו נשלח לו חומר, כל מיני אנשים שלחו לו חומר. הוא גם הגיע לארכיון הממלכתי של לטביה, והוא הגיע גם לחקירות שנעשו על ידי השירות של ברית המועצות אחרי המלחמה כשחיפשו את הפושעים, כן? כל החומר הזה נאסף אצלו, והוא מספר על זה בספר שלו. אני אספר לכם על קטעים מהספר שלו, איך הוא מתאר את הדברים. עכשיו, שאלתי אותו, ואיפה אתה היית בזמן המלחמה? הוא היום אדם בן 82. הוא אומר לי, אני הייתי ילד, אנחנו גרנו בכפר, הייתה לנו אחוזה, והתפרנסנו מהמשק. כשנכנסו הרוסים ב-1940, מינו את אבא שלו בתור ראש האזור. הרוסים היו שם רק שנה אחת. אחר כך נכנסו הגרמנים. הוא אומר, כשהגרמנים עמדו להתקרב, אז אבא שלי אמר שאנחנו צריכים לנוע לכיוון רוסיה. הוא אומר, אבל כיוון שהיה לנו בקר וסוסים וזה, אז אנחנו התנהלנו לאט, ובדרך עצרו אותנו הגרמנים והחזירו אותנו בחזרה. אז חזרנו לכפר. במשך שנתיים, 41-42, הוא אומר, הכל היה שקט בסדר. ב-43 מישהו הלשין שהאבא שלו שיתף פעולה עם השלטונות הסובייטיים, ואז לקחו את כל המשפחה למחנה ריכוז שנמצא מדרום לריגה בשם סלספילס, מחנה ריכוז מפורסם. וכיוון שהוא היה עוד קטן ואחותו הייתה עוד יותר צעירה ממנו, אותם שחררו וההורים נשארו, ואותם הגלו אחר כך בכלל לגרמניה, והם השתחררו בגרמניה אחרי המלחמה. זהו הסיפור של האיש בקצרה. כמובן הוא סיפר לי גם על אירוע, ואני סיפרתי לכם איך שהוא בתור ילד נסע עימה בפעם לעיר בשביל למסור תבואה שהיה צריך למסור לשלטונות, וזה פעם ראשונה שהוא ראה את יהודי הזילופה עם הטלאי הצהוב, ואנשים, הוא אומר, מרודים, תשושים וכך הלאה, וצריך היה לעלות, הוא אומר, את השקים לקומה שנייה, והוא אומר שאבא שלו לקח שק על הכתף ורצה לעלות, אז צעק לו השוטר, לא, אתה לא אלא היהודי, כן? היהודים, הוא אומר, והם בקושי סחבו את השקים האלה למעלה. הוא אומר, אז פעם ראשונה ראיתי את הגורל של האנשים המולדים האלה. אבל כל החומר שהוא עשה, אני אספר לכם על זה. После войны. Я был в Зилупе, но только мимо. Вот так. До войны здесь был магазин Роберт Саргувейсон. עד המלחמה במקום הזה הייתה חנות של משמר הגבול. Да. И его в 1944 году при отступлении немцы взорвали. הגרמנים פוצצו את המקום הזה, את הבניין הזה, בשעת בית הנסיגה. בבקשה, סליחה. בן עיר שלנו שחי היום באוסטריה תרם כסף בשביל להוסיף עוד לוח זיכרון לחיילים היהודים יוצאי העיר זילופה שנהרגו במלחמת העולם השנייה בצד הרוסי. אז אנחנו רואים פה את המשפחה של אהרון, משפחה של ברמן, משפחה של ברסלב, אברהם, ברסלב, חיים, בחמת, בנימין מוזכר פה, גורביץ' אפרים, דרייר, שזה בן דוד שלי, עוד דרייר אחד בן דוד שלי, ליברמן, אני הזכרתי קודם את המשפחה ליברמן, לוצוב, ברסלב, מגרשק, מלקין היה מורה שלנו, נחמקין היה רב העיר, פלינר ועוד שמות שאני לא רואה עכשיו בגלל הפרחים ששמו כאן. טרוסקינובסקי סלומון. טרוסקינובסקי סלומון, שהיה חבר מצוין של יצחק, בחמת, טייץ, פלדמן שיה שהיה חבר שלי, למדנו יחד בבית הספר, פייגין,
שהיה טייס בצבא הסובייטי, פונריוב, מהמשפחה של פונריובים שניים, כן, זלדה, ואיצן ציפר, שזה שוב בני דודים שלנו, כן. 25 איש. היו 25. הזמן כאילו הסתובב בחזרה, ועלו בזכר הקרובים 25 עברים צעירים. המלחמה לקחה אותם מבתיהם, המלחמה לקחה מהם את חייהם, שלחה אותם למוות תחת אש כבדה. 25 היו, 25. בשרשרת עפו השנים, והגורל החזיר הביתה גיבורים. 25 שמות, 25 על לוח הם חזרו מהשכחה. שירי זמיר ינעימו את זמנם, ושלג חורף יחמם גופם. פרחי זכריני יפרחו כאן בגבעה. 25 היו, 25. העניין הזה עד המלחמה היה בניין החברה הלטבית, קראו לזה ככה. בקיצור, כל החבר'ה שהיו נאמנים ללאום והמבין יבין, היו חברים בדבר הזה. אבל יחד עם זה, היו כאן נשפי ריקודים, ובנות יהודיות היו באות לרקוד עם השקוצים. מה הכוונות? הבנים לא, בנות היהודיות האלה. הבנים לא באו. הרוצחים של קרפ, לא הייתה בחורה בצה"ל? ביבליותקה. הבנים הביהודים לא באו. הוא אומר שהיה פה גם בית קולנוע, והיה בית מלון, והייתה ספרייה, והיה גם מועדון. В 1944 году, когда немцы отступали, взорвали его. בשנת 44, כשהגרמנים נסוגו, הם פוצצו את הבניין. זה בלוב. הגיע ב-1904, והוא התאכסן אצל משפחה יהודית שגרה פה בכפר, לא רחוק מכאן, בשם אהרון. התחתן עם הבת שלהם? פסיה ואלבה אהרון, והייתה להם בת יחידה, אומרים יפה, שקראו לה סוניה, והיא מצאה חן בעיניו, והם ניסו. אתה הכרת את סבא? מה? אתה הכרת את סבא? בטח. אבא שלו. גם סבא? מה זה? אבא שלו. רגע, על איזה סבא אתה מדבר? שלך. על אהרון בחמת? סבא שאני יודע שהכרת. לא, אהרון בחמת הוא אבא שלי. את סבא שלך אני שואל, האם אהרון בחמת היגר עם המשפחה או ש... לא, הוא הגיע לבד. הוא היה בחור רווק בן 30, משהו כזה. וזהו, והכיר את סוניה. מה שאתה לא יודע. והם היו המשפחה העשירה בעיר אחר כך, כי אהרון בחמת בנה פה שורה של חנויות, ואנחנו נראה את המקום לפחות איפה זה היה. ואז כשפרצה המלחמה, אז הם עקרו לרוסיה, והם גרו בעיר ירוסלבל בשנת 1914, בעצם עד סוף המלחמה. אבל סוניה... סבא מיכאל לא נולד פה? לא, מיכאל לא נולד פה, הוא נולד שם. גם יצחק, שהוא היה פה... יש פה הערה. כן, הסיפור של מיכאל הוא שונה. יצחק נולד ב-1907, כשהם עוד היו בזילוק. זה אבא של אבירה. אבא של אבירה, כן. הייתה לו ילדות מאושרת, כן? כמו שאמרתי, המשפחה הייתה עשירה והכל היה בסדר. בתקופת המלחמה, כמו שאמרתי, הם עקרו לרוסיה, ואז סוניה נפטרה, וכשמיכאל היה אז בן שנתיים. בן שנתיים כשהיא נפטרה. ואז ב-1920 בערך המשפחה חוזרת לזילופה, ואז אהרון בחמת מתחתן עם אישה אחרת, שהיא האמא שלנו, בשם אתל, כן. ואז נולדו להם 5 ילדים, ואני אראה לכם מצגת, תמונה של ילדים. ואבא בעיקר גדל אצל ההורים של סוניה. עכשיו, כן. עכשיו, אבא היה בזילופה סיפור. אהרון בחמת היה אדם חזק,
והיה מקובל בעיר, כשגם גויים היו באים לפעמים לעשות פשרה ביניהם אצלו. קרה מקרה וחיילי הקסרקטין הזה פרצו לחנות יש של וודקה וישדדו, בזזו את החנות וכך הלאה, ואבא בא לעצור אותם, שלא ימשיכו בשוד הזה, ואז הם הבטיחו שינקמו. ובאמת בשנת 1921 פרצה שריפה וכל מה שהוא בנה נשרף, ואז הייתה שאלה איפה יגורו הילדים, כן? אז הוא התחיל לבנות מחדש, ואז מיכאל העדיף להישאר עם הסבא והסבתא. בגיל, כן, 6, הוא היה צריך להחליט. דרך אגב, הסבתא הייתה בת דודה של הרבה שלנו, שלימד אותנו בחידה. בר. כן, דוד בר, אהרון. ומיכאל למד אצלו, ואני למדתי אצלו, והוא היה בין הנספים, טוב, זה כבר נספר לחוד. זהו, עכשיו אנחנו נתקדם לעבר המקום שבו עמד הבית שלנו. הבירה אפשר גם לראות. שהמשפחה גרה בליטא. ליטא? בליטא, כן, מדרום לעיר דווינס, מעבר לגבול. בעיירה קטנה שנקראת נובה אלכסנדרוס. הייתה מאות שנים באזור הבלטי? כן. אבל אני ניסיתי ללמוד בכלל מאין באו המשפחות הנה לאזור הזה. וההיסטוריה אומרת שאלה משפחות... מי בא, מי נוסע, כן? זה היה מוסד. Здесь находилась казарма военная, 7-я рота стояла. Я помню, как они вечером пели эту Да. Вот там часовой стоял под верхом. Здесь вот магазинчик был маленький. Сейчас казарма, да? Да. 5-й номер. הקסרקטין זה היה הרחוב הזה נקרא בריביבס, זה רחוב החופש. אגב, הוא נקרא בתקופת הצאר רחוב ניקולאי. בתקופת לטביה עצמאית רחוב החופש, וגם עכשיו. Здесь вот участок был, проживала Алтерман Белла. Помните, может быть? Соседка ваша. Да. כאן גרה, הוא אומר, היה פה בית כמובן, על יד הקסרקטין, וגרה משפחה בשם אלתרמן. אלתרמן? כן. אבל אלתרמן הזה, אני אגיד לכם איזה מילה. מול האלתרמן, אחד הבנים, הוא בן גילו של ירחמיאל. כן. הוא היה מדריך שלנו בסניף מהשומר הצעיר בזילפה. בתקופת המלחמה הוא גויס לצבא האדום. וכשאנחנו התחלנו לחשוב, בעצם הקבוצה שהתחילה לארגן את הבריחה מרוסיה, התחילה לחשוב על בירור מי הם האנשים שמוכנים לצאת. אז היה תמיד חשש לדבר עם מישהו שאתה לא ידעת מה קרה איתו בזמן המלחמה, כי היו כאלה ששיתפו פעולה עם השלטונות, כן? אז שלחו אותי למחנה הצבאי שבו הוא שירת המולה הזה. Вот здесь вот рядом. одну минутку. Я кое-что рассказываю. עכשיו נסעתי למחנה ורציתי באיזשהו אופן לרמוז לו שכאילו יש אפשרות לזוז. אני לא זוכר בדיוק באיזה מילים השתמשתי, אבל הוא אמר לי, אני רוצה שתדע שאני קבר. זאת אומרת, זה כל מה שאתה מספר לו, שום דבר מזה לא יצא. היום זה נקרא בונקר. כן. הוא נשאר, הוא השתחרר מהצבא, הוא נשאר בריגה, הוא חלם לבוא לארץ, בסופו של דבר אני פגשתי אותו עוד ב-93 כשבאנו הנה, כבר היה אדם זקן ונפטר פה. יש בידי מכתב שהוא כתב לי ירחמיאל באותן השנים שהייתה עוד ברית המועצות, והוא כותב לו, תשמע ירחמיאל, צריך לזכור את השמות של הבחורים שלנו שנפלו במלחמה, והוא נתן אז את השמות האלה של האנשים. והוא כותב לו, תשמע, אינני יודע, הייתי רוצה, הוא מספר, הייתי בהכשרה לפני המלחמה עד שבאו הרוסים, אבל הוא אומר, אני לא יודע עכשיו אם ומתי יהיה לי כוח לבוא, אף על פי שאני רוצה לבוא. זהו, שום דבר מזה לא יצא.